ברוכים הבאים ל-Powered by You 2012. אתם עם המחשב בשעות העבודה, הטאבלט והטלוויזיה בערב, הסמארטפון תמיד נמצא לנו בכיס. ונראה לנו שיותר קרוב מזה כבר אי אפשר. ואופס, קיבלנו את המסך הבא, Project Glass. והוא כנראה רק סמל לתחילת המגמה של ריבוי המסכים. This is Jewish style. Jewish style. דריה מאסק, שהתחילה לערוך קונצרטים בגוגל פלוס, ותוך שנה הגיעה להופעה בלייב היינגאוט של 200,000 אנשים ול2 מיליון מעריצים במעגלים שלה. קבלו. היי תל אביב! ערוץ היוטיוב של החינוכי פתוח! Look and listen. You too. You too. אני מאמין שאם נאחד כוחות בין התעוזה של עולם הקריאיטיב לטכנולוגיה שכבר ברשותנו, אין סיבה שלא נביא לעולם את Creative Nation.